תעשה אותו דבר, תציג את עצמך ותפקידך במלחמה ועם מי אתה מדבר. אני יוסי אבידן, מ"פ, ואני מספר על סגן מרדכי פרידמן, מורדי, שתפקידו היה סמך מ"פ. תפקידנו במלחמה היה, היינו הפלוגה הראשונה בגדוד שנכנסה לשכונה האמריקאית, שייח' ג'ראח, השכונה האמריקאית, ותפקידנו היה לטהר עד, זאת אומרת, בדרך שכם, עד שער הפרחים. במציאות אנחנו הגענו עד מול שער שכם, בדרך שכם, רחוב שנקרא דרך שכם. יותר מאוחר, הפלוגה שהחליפה אותנו המשיכה לרחוב סלאח א-דין עד שער הפרחים. מורדי, כמו שאמרתי, תפקידו היה סמך מ"פ, אבל במציאות, בקרב רחובות כאלה ובמלחמה בין בתים, הוא הייתה לו חוליה, והוא התקדם באחד הצירים של הפלוגה. ננו בשני צירים משני צידי הרחוב, רחוב רחב עם בניינים גדולים משני הצדדים. כשהגענו מול החומה, המקום הראשון שנגלים לחומה, מול שער שכם, החוליה שלו, הכוח שלו שהיה מצד ימין, מצד מערב של הרחוב, נתקל, בהתחלה לא הבחנו בזה, אבל זו הייתה סמטה שהובילה למפקדה של הכוח שישב בגזרה ההיא. המפקדת פלוגה או משהו כזה, בקו העירוני. כל הרחוב הזה זה היה הקו העירוני, החלק האחורי של הקו העירוני. מורדי עם החוליה ניסה לטהר את הסמטה, אבל תכף ברגע הראשון נהרג סמל מחלקה שהיה יחד איתו, והסתבר שהאש היא מטווח יותר רחוק ממה שאפשר עם נשק קל לחסל אותה, בעיקר אש נגד טנקית, עם רנטים ועם מקלעים מתוך הסמטה. הסמטה הייתה בערך באורך של 30-40 מטר. מורדי חזר אחורה והיה לנו טנקים, וניסינו להכניס לשם טנק. עמדנו איזה 10 מטר מהסמטה ודיברנו עם המ"פ של הטנקים, ואמרנו לו שהוא יתקדם קדימה ויצדד את הצריח ב-90 מעלות, כמו שיגיע לסמטה לפני שהם יספיקו לראות, ייתן פגז. ומורדי רץ קדימה לכוון אותו בדיוק לסמטה, היות והוא סגר את הצריח, הוא לא יכול לראות. הוא ניגש לסמטה בחזרה, וכבר שכבו שם בפתח של הסמטה הרוג ושני פצועים די קשה שאי אפשר היה לגשת אליהם, הם היו תחת אש. הוא סחב את ההרוג אחורה, הוא לא ידע שזה הרוג, אבל הוא סחב אותו אחורה, הסתבר שהוא קיבל פגיעה ישירה מרנט, הוא כבר היה מת. הפצוע השני גם כן קיבל פגיעה מרנט וירדה לו היד, הוא היה במצב קשה מאוד, והוא ניסה פשוט לחפות עליהם עד שהטנק יגיע. הוא לא ידע שהסמטה היא כל כך עמוקה, אנחנו גם כן לא ידענו, עמדנו מול הסמטה אבל לא ראינו מאיפה יורים. והוא התגלה, לקח רימון, היה לנו רימונים שלנו, כבר לא היה לנו, השתמשנו ברימונים של הליגיון, זה רימוני מילס בריטים. הוא לקח רימון וירה צרור, התגלה עם חצי גוף לסמטה, ירה צרור פנימה ורצה לזרוק את הרימון. באותו רגע שהוא התגלה, הוא הספיק לראות את הצרור ולקבל צרור בחזרה, והרימון, הוא כבר עזב את המנוף, וכמו שהוא נפל, הרימון התפוצץ. והוא נפל בפתח של הסמטה, לפני שהטנק הגיע, ונהרג במקום. תכף אחרי זה הטנק נכנס בפגז אחד חיסל את העמדה. אחר כך שנכנסנו פנימה, שכבה שם חוליה, שלושה אנשים,
עם רנת, שני מקלעים, וזה היה הפתח של, של המפקדה. זאת אומרת, היה הגב של המפקדה, והם נשארו אחרונים. זאת אומרת, כשאנחנו נכנסנו, היתר כבר ברחו, הם נשארו בפנים, הם ישבו בתוך הסמטה, וגם אחרי שהטנק ירה, עוד נהרג לנו עוד חייל שם אחר. אותו הכרת? אותו הכרתי, כן. הוא היה, הוא ממם בפלוגה, הוא היה ממם בפלוגה שש שנים. ושנתיים סמך מפי. מה אתה יכול לספר לנו? בחור טוב. היה. כן. נשוי לא ממשק? נשוי, לא. הוא חיפאי. הוא היה מהנדס, הוא גמר לפני שנתיים. הנדסת מכונות. נשוי, אב לבן ובת. היה בן כמה? הוא היה בן 27-28. אני מניח שהלכת לבקר את המשפחה שלו אחרי המלחמה. כן, הם גם שכנים שלי. אני עוד מכיר את המשפחה שלו גם. אתה יכול לספר לנו מה אמרת לאשתו? מה שאמרתי לכם. סיפרת לה איך הוא נהרג. והייתי אצל המשפחה אחרי 10 ימים שהשתחררנו. לפני זה גם לא הודיעו להם מאוחר מאוד. וסיפרתי למשפחה, ההורים, להורים שלו, ואחיו היה גם כן במלחמה, השתתף במלחמה בסיירת של, הוא היה בג'ינין, בסיירת של חטיבה 9. והיו כל הקרובים, סיפרתי להם את זה, ו... אשתו כמובן, תגובה כמו של כל אישה. אבל אבא שלו היה מאוד, אבא שלו יהודי דתי. הוא, אני חושב, בין 70 ל-80. והוא החזיק את עצמו יותר טוב מכולם, והסיבה לזה, הוא אומר, מורדי נהרג, אבל זה על קידוש השם. הוא נהרג בירושלים, וזה זכות גדולה. והוא הרבה יותר, כנראה שהאמונה החזיקה אותו הרבה יותר מאשר, מאשר את, את האחרים. תודה רבה.